מעמד החלפת ראש המטה הכללי של צבא ההגנה לישראל בהיכל הזיכרון הממלכתי. אני מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי היוצא, רב אלוף אביב כוכבי, להניח את זר צה"ל בהיכל הזיכרון הממלכתי. לפני 55 שנים, בכ"ח באייר תשכ"ז, בשבעה ביוני 1967, נפל רב טוראי הרצי הלוי. המילה האחרונה שיצאה מפיו הייתה החומה. היום מונה אחיינו של הרצי, זכרו לברכה, רב אלוף הרצי הלוי, לרמטכ"ל ה-23 של צבא ההגנה לישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה.